3.5 אחרי נפילתו בקרב של יוסי הרשקוביץ, זכרו לברכה, מנהל בית הספר אורט פלח בנים בירושלים, התרחשה אתמול סגירת מעגל מרגשת, שבמובנים רבים היא גם חלק מצוואתו. יוסי דיבר איתי לא מעט פעמים, והוא רצה, התעקש, אמר, תקשיב, פלח לא יצאו עדיין אף פעם למסע ישראלי. ניסינו לארגן את זה, אבל משרד החינוך לא אישר את ההקצאה של פלח שיצאו למסע ישראלי. וכשקרה האירוע, אמרנו שאנחנו נעשה הכל כדי שתלמידי פלח בנים יצאו למסע ישראלי. אל המסע שאליו יוצאים מדי שנה תלמידים רבים מרחבי הארץ, יצאו תלמידיו של יוסי מכיתות י"א וי"ב באמצע השבוע. אמש, אחרי יום התנדבות בדימונה, הם הגיעו לכפר עציון. שם פגשו את בני משפחתו של יוסי, שבאו לחזק, להתחזק ולתת לתלמידים צידה לדרך. אחד הדברים שבעיניי היו הכי משמעותיים ליוסי, שבגללם הוא כל כך רצה שבפלח יהיה מסע ישראלי, זה החיבור להיסטוריה, חיבור לשורשים. יוסי באמת חי על זה. והרגע הזה בא מאוד מאוד חזק לידי ביטוי בשמחת תורה בשעה 8 בבוקר. הוא יצא בשעה 8 לתפילה, ובשעה 8:02 הוא נכנס הביתה, הסתכל עליי במבט ואמר לי, מלחמה. כמה רגעים אחרי זה הוא אמר לי, אני מרגיש שמשפילים את העם שלנו. אני לא אתן לעם הזה להיות עם מושפל. אלה המילים שהוא השתמש בהם. ובאותו רגע, למרות שהיו לו הרבה סיבות לא ללכת, הוא היה בן 44, והיה לו צליאק ועוד כל מיני דברים, ובעיקר היה לו בית ספר גדול ומשפחה, ובאותו רגע הוא קיבל החלטה, והוא אמר לי, זאת השליחות שלי. זמן קצר אחרי שיצא להילחם, שלח יוסי סרטון עם מסר לתלמידיו, שהפך לאחד ממסריו האחרונים. נמצאים אחרי שבוע, בו התהפכו עלינו החיים. ממש כך. ואני מבקש, בבקשה, מכל אחד פה. דבר ראשון והכי חשוב לי אישית, אני מבקש בקשה אישית פה. לא להגיד לשון הרע על עם ישראל. אין שמאלני, אין ימני, אין חרדי, אין כלום. יש יהודים. כחודש לאחר צילום הסרטון הזה, יוסי נפל בבית חנון שבצפון הרצועה, כשאל עבר הכוח שלו הופעל מטען רב עוצמה שהרג עוד 3 מחבריו ופצע אנושות את חברו הטוב ביותר, אלישע מדן, שאיבד את 2 רגליו אך ניצל. על כל אמש למפגש המרגש הגיע גם אביו של אלישע, הרב יעקב מדן, ראש ישיבת ההסדר הר עציון. אני רואה מולי רק פנים טובות, אני שומע את השירה ואת הדרך, ואני אומר, רגע, אני רואה פה טביעות אצבעות של יוסי, והזכות שלי להיות איתכם, שאתם התלמידים שלו, ואני אשאל את השאלה, מי האנשים שנכנסים לי תחת האלונקה? ואני יודע שבין הראשונים אתם תהיו. היה לנו היום יום של אני והאחר, וזה הכי יוסי שיש, לאהוב את האחר, לכבד את האחר, לא משנה מה, לא משנה איזה דעות, תמיד לדבר טוב, בחיוך, להסביר פנים, ובאמת לכבד. מה שאנחנו רואים פה זה מפעל חיים, ואנחנו רואים פה החמצה גדולה, שברגע אחד ככה הכל נעצר. זה ניצוץ ההמשכיות, לראות כמה השפעה הייתה לו וכמה הוא ממשיך לחיות פה בכל אחד ואחד. זה קצת נחמה לראות אותו ממשיך לחיות בתוך התלמידים, בתוך הצוות, בילדים. היעדרו הפיזי, אי אפשר שלא לחוש בנוכחותו של יוסי בערב הזה ובמסע שכל כך ייחל לו. המנגינה שחיבר בימים שלפני נפילתו לפסוקי תהילים ממשיכה לפעם כאן במלוא עוצמתה, וכך גם דמותו ומורשתו שמושרשות עמוק בלבבות תלמידיו. יוסי היה אדם של לראות את האחרים ואז את עצמך,
הוא העביר את זה בקטע שאתה אומר, בוא'נה, אני רוצה להיות האדם הזה. אני רוצה להיות כמו יוסי. זה טיול אחרון שיוסי ארגן, זה כאילו, זה תופס עוד איזושהי משמעות נוספת לטיול. שאתה אומר, זה איזושהי פיסה אחרונה לקחת מהאדם הזה, ולהגיד, תודה יוסי. תודה שחינכת אותנו, תודה שעשית אותנו מי שאנחנו, תודה שהיית לנו אבא, חבר, מנהל, וכאילו בשורה האחרונה שאני בטוח שהיא לא נגמרת פה, פשוט תודה מטורפת לאלוהים שנתן לנו כזה בן אדם בחיים שלנו.